השפע שלנו והאור שלנו זה מהתורה. יש 60 ריבוע אותיות התורה. כל יהודי יש לו עוד בספר התורה שדרכה הוא יונק את החיות שלו, את האור שלו. כל יהודי. בשביל דוד המלך אומר, כמה שכך אני רוצה שכל עם ישראל יהיו קשורים לתורה. שכולם ינקו כל אחד מהאות שלו בספר תורה. כל עם ישראל. אומר ריבונו של עולם, תעשה לי את זה, אני רוצה שכולם יהיו תחת כנפי השכינה. לכן מה הוא אומר? פלל בתהילים, גל עיניי ואבית נפלאות בתורתך. אומר רב שלמה הכהן מרודמסק, אל תקרא נפלאות, אלא חתוך את המילה לשניים. נפלאות, חתוך אותה לשניים. דוד המלך מבקש, גל עיניי ואבית, איפה נפל עוד מתורתך? נפלאות. נפל עוד מתורתך, אני רוצה, תראה לי איפה נפל האות, הנשמה הזאת שהיא לא יונקת, שהיא הלכה לדרכים אחרות. אני רוצה להכניס אותה בפנים, את הנשמה הזאת.